אבא שלי היה אומן מתוסכל, כי הוא היה שחקן. שחקן בנשמה, כאילו מהזמנים של התיאטרון יידיש הזה. אבל אמא שלי לא הסכימה שהוא יהיה שחקן, כי זה לא מקצוע. אין פרנסה בזה. אבא שלי בפולניה הוא היה צלם פוטו-ריפורטר, צלם עיתונאי. בשנים האחרונות גם אמא שלי, אבל בעיתון מתחרה. בעלי מעמד, השפעה. אבא היו את הרצונות לאומנות. כן, היו ספרי אומנות. ולפעמים היה לוקח אותי לתערוכה בפולניה. פה לא. פה הכל נמחק. אמא שלי הייתה מדהימה. תמיד סביבה היו מחזרים, גם אישה עם אינטליגנציה הרבה מעל הממוצע. רק מה, היא לא עשתה עם זה כלום, כי היא לא למדה. עד היום היא חריפה כמו תער, היא בת 95. אז ב-57 עלינו. לא מעמד ולא בטיח ולא שפה ולא זה. ופה הוא היה פועל מתכת. ואמא התחילה פה בתור עובד בית חרושת לספדרים. מהתחתית של התחתית. עליתי לארץ יהודי מלוכלך, ואחר כך הלכתי מכות, כי אני פולני מלוכלך. זה רודף, כן. כשהתגייסתי, ראיתי במסלול לקצונה, אבל שבועיים לפני הסוף זרקו אותי על חוסר מנהיגות. כמובן זאת הייתה בושה גדולה, ולא סיפרתי לאף אחד, כאילו לא הודיתי. מי שנזרק מקורס מקים, שולחים אותו לגולני, בתור עונש. והגעתי לגולני, ושאלו אותי מה אני יודע, אמרתי, כאילו חיפשתי מה אני יודע. אמרתי שלצייר בדיוק היו צריכים מישהו שיעזור בהקמת תערוכה, והצמידו אותי לאיזה גרפיקאי שהיה צריך עוזר, ואיכשהו נשארתי בג'וב הזה בגולני. לפני שהשתחררתי, עוד הלכתי לבצלאל לעשות בחינות. במדים הלכתי, ימינה היה פתק בחינות לגרפיקה, ושמאלה אומנות חופשית. שזה פעם ראשונה שהיה פתק כזה, כי זה היה המחזור הראשון שפתחו אומנות. לא ידעתי בכלל שיש דבר כזה, אבל ראיתי את זה, נגנפתי, חזרתי הביתה, אמרתי, נרשמתי לבצלאל, אני בטוח שהתקבלתי, ובבית בכי ודרמה. מה תהיה עכשיו, צייר? ממה תחיה? וארבע שנים למדתי, זרקו אותי בשנה שנייה, ואז היו איזה שניים, שלושה מורים שנלחמו בשבילי. הירש שנלחם בשבילי. יוסף הירש זה המורה לרישום שהיה בבצלאל והיה לי. אני מחשיב אותו בתור הגורו שלי, כן. הצחוק הגורל שאחרי שפעמיים זרקו אותי בתור סטודנט, אחר כך גם זרקו אותי בתור מרצה. והסטודנטים החזירו אותי בכוח. אני עכשיו שנה שנייה מתנדב. זאת אומרת, מלמד בהתנדבות. בגלל התענוג שיש לי מלפגוש אותם וללמד. כאילו, להעביר את הידע שלי, את הניסיון שלי יותר מהידע. כשהייתי בבצלאל, היו לי ספרים על תיאטרון בובות. בשנה שנייה, נדמה לי, פגשתי בבית ספר שבו התפרנסתי שתי מורות שאיכשהו התחברתי איתם ועשינו ביחד תיאטרון בובות. אני הייתי בונה את הראשים והם היו תופרות, וביחד עשינו, כתבנו את הטקסטים והיינו מופיעים ביחד. הנה כזה, זה עוד נשאר לי קצת. ויתרתי על החלום הזה וחזרתי להיות צייר. נשארתי חובב ברמה חולנית, אבל זה כמו להישאר מאוהב באישה נשואה. כאילו אי אפשר להתקרב. צריך לשמור מרחק, כי אחרת אי אפשר לחיות עם זה. ואז הגעתי לוינה, הגעתי לקונסיסטורי של מוזיאון, וראיתי מה קורה שם, וביקשתי מהם רשות
להעתיק תמונה בשביל ללמוד. והתיישבתי שם באולם הגדול, ובקצה השני עמד בן אדם בן 70, המקצוע שלו היה קופיסט. כל החיים הוא העתיק ציורים. והבן אדם היה אנציקלופדיה חיה של טכניקה וחומרים. ואני נדבקתי אליו. ומה שאני יודע היום זה הכל על בסיס השיחות בגרמנית שבורה עם הבן אדם הזה שהרגיש כבוד עצום מזה שמישהו צעיר טמבל מנסה לשאוב ממנו ידע. מה שאני עכשיו יכול להעביר לתלמידים זה... אני לא יכול, אני מתרגש מלדבר על כמות השנים של ידע. לא נשאר לי אף ציור מהתקופה הזאת, חוץ מהציור הפגום, הסדוק, הראשון, שעשיתי כשלא ידעתי כלום, חוץ מלרשום. מה שמעניין אותי כרגע, וכבר די הרבה זמן, זה פורטרטים. זה בני אדם. אם הייתי רוצה נורא להחמיא לעצמי, אז הייתי אומר משהו ש... שוב פעם, זה קצת... קצת מחמיא מדי, אבל רואים את זה בפורטרטים של גמדי החצר של ולסקס. שאני בוכה כשאני רואה אותם. אבל הזווית המסוימת במבט, שזה, אי אפשר לתפוס את זה, אבל מרגישים את זה. איזה נזילה, איזה קטם, איזה, לא יודע מה. אז, פלא. אם אתה מספיק מרוכז, אז לפעמים יש לך את המזל שזה יוצא. Thank you.